מצב שכל מה שאני רוצה קורה. שכל מה שאתה רוצה קורה וכל מה שקורה אתה רוצה. לשני הצדדים. כן. שיש התאמה מוחלטת בין הרצון לבין מה שקורה, תמיד. אוקיי. כאילו אתה נמצא מחוץ למציאות כולה. אני יכול ללמד אותך מה הכפתור שאם אתה לוחץ עליו, יש הרבה אנשים שמחפשים להעלים את עצמם. אני יכול ללמד אותך איך להעלים את עצמך. איך להעלים, עכשיו השאלה היא איך להעלים את עצמך. אז אני אגיד לך את זה במישור הפילוסופי מרחאות. מצד האמת, אתה קיים לנצח, אבל בו זמנית אתה לא קיים בכלל, אף פעם. רבי נחמן, בסיפור שלו על הקבצנים, בשיבת הקבצנים, אמר, אני זקן ואני חי אינסוף זמן, ובו זמנית הוא אמר, אני עוד לא נולדתי. בו זמנית. אני גם קיים לנצח, ואני גם עוד לא נולדתי. אתה מצד האמת, גם קיים לנצח כל הזמן, אתה רק מחליף צורות, ובו זמנית אתה גם לא קיים בכלל, בכלל, אבל לא קיים, לא היית קיים ולא תהיה קיים. אף פעם. עכשיו, מה שקורה כרגע, זה שהתודעה שלך, כל מה שהיא חובה, זה רק את הרובד של הקיים לנצח. כשאתה אומר אני, אתה אומר אני קיים, נכון? קיים. Mm-hmm. אתה לא מצליח להתחבר לחלק הלא קיים שבך. מה זה לא קיים? איך הלא קיים? אני קיים, נכון? אתה לא מצליח לחוות את הלא קיים, את הכלום. ויש דרך להעלים את עצמך. והמשחק זה שאתה בשני הצדדים בו זמנית, שאתה גם קיים, גם לא קיים. כמו שאמרתי הרבה פעמים, כמו משחק שאתה משחק עם מישהו. שאתה גם בצד אחד קיים ורוצה לנצח אותו, וגם בצד שני זה לא אכפת לך לנצח אותו או לא. שזה נקרא הנאה. מה זה הנאה? שאתה גם רוצה לנצח וגם לא אכפת לך אם לנצח או לא. כל משחק. עכשיו, מה זה נקרא חוות האחדות? חוות האחדות פירושו שאתה בו זמנית חווה שתי חוויות הפוכות. הפוכות. אני מסביר את זה כי אני חושב שאתה מבין אותי. חוות האחדות בסוף, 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 זה שתי חוויות הפוכות. שאתה מצד אחד קיים ואוכל ושוטה ועושה ומדבר והולך וזה וזה, ובצד שני אתה חווה כאילו אתה לא קיים, בו זמנית, את שניהם. עכשיו השאלה היא זה איך אני יכול לחוות את זה? עוד אותה שאלה מגודי, טוב, איך אני יכול לחוות את האחדות הזאת של יש והאין, שאני גם ישנו וגם איננו בו זמנית? איך אני יכול גם לחוות שאני ישנו ורוצה ועושה, וגם להגיד אני איננו? בו זמנית לחוות את שניהם, תשובה על ידי הבנה. מה אבל, הבנה של מה? אז אני מגלה לך, מגלה, שתדע לך שמצד האמת, כרגע אתה גם קיים וגם לא קיים. עכשיו, אם תחקור את הנושא הזה, ותתבונן בו, ותבין אותו, תחווה אותו. ואם לא, לא תחווה אותו. זהו. אחר כך אני אגיד לך מה זו פרקטית, אבל גם שתמיד זה דרך חשיבה. אני מגלה לך... בעצם ההבנה היא הפתרון. היא הפתרון. זאת אומרת, בשביל להגיע לרמה שאני חווה את חוויית האחדות, אני צריך בעצם להעמיק ולהבין. כדי, רבי נחמן אמר, השלבות זה הדעת, הידיעה. אני צריך להתחבר לשכל הזה. להבנה, להבין את זה. לא להאמין בזה. להבין את זה. להאמין בזה לא יעזור לך, כן, כן, להאמין את זה. להבין את זה. שבעצם אני צריך, אני בעצם באותו רגע... אתה רואה אותי? כן. אתה צריך, כמו שאתה רואה אותי, לראות שאתה גם קם וגם לא קיים. לראות את זה. אבל אתה לא יכול לראות את זה. כבר התחלת? איך אתה יודע שאתה לא יכול לראות? אולי אתה יכול ואתה לא יודע איך. לא, לא, אתה יכול, אני אומר לך שאתה יכול. אתה יכול באמצעות השכל. אתה יכול לחשוב, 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 רגע, ראיתי שאני לא קיים וקיים בו זמנית. לראות בשכל, שזה הרבה יותר חזק מאשר לראות בעין. נגיד שאתה אוהב מישהו, נגיד שאתה אוהב מישהו, דוגמה, אתה רואה שאתה אוהב אותה, אבל איך אתה רואה את זה בעין? אתה רואה את זה? לא. אתה רואה את זה, אבל נכון, אתה ממש רואה שאתה רוצה את זה. נגיד שאתה ממש רוצה לחיות, אתה רואה את זה? אתה לא רואה, אבל אתה רואה את זה, נכון? אתה מבין? כן. זה לא אמונה, זה אתה רואה את זה, אתה חווה את זה. חווה את זה. זאת אומרת, אתה מרגיש שאתה... זה מה אכפת לך איך אתה רואה את זה. כי אני אומר, אתה מבחינתך תראה שזה ככה. אני בעצם צריך להתנתק מהחושים... לא, לא צריך להתנתק. לא, זה לא להתנתק. זה בנוסף.
אנחנו לא נגד להתנתק, אני לא נגד החושים ולא נגד שום דבר, רק תפעיל את השכל, אם תפעיל אותו, אתה תגלה את האמת. שהאמת היא שהכל אחד, שזה גם קיים וגם לא קיים בו זמנית. ככל שתבין את זה יותר, ככה תחווה את זה יותר. אז איך אני בעצם מעמיק את ההבנה הזו? יפה. עכשיו בוא נלך לצעדים הקטנים. עכשיו, ההבנה הזאת בקצה האחרון שלה, בקצה הכי גבוה שלה, זה להבין שהיש והאין הם אחד. הדבר הכי הפוך בעולם זה יש ואין, שני הפכים יש, אין, אין יש. ההבנה בקצה האחרון שלה זה להבין שיש ואין זה אחד. זה הקצה האחרון של ההבנה, הקצה האחרון של החווה של האחדות. עכשיו, הדבר הזה, הרעיון הזה, שהיש והאין הם אחד, הוא בא לידי ביטוי בכל התחומים בחיים. איך זה בא לידי ביטוי? לדוגמה, אם אתה נגיד רוצה לעשות משהו, ויש לך איזו התלבטות, ואתה מפעיל את השכל, ואתה מבין, רגע, זה לא משנה אם אני אעשה את זה או לא אעשה את זה, זה נקרא יש ואין. כי אתה אומר, זה גם בצד אחד אני רוצה לעשות את זה ולא רוצה את זה, וגם בצד שני זה לא משנה. מה שאני בעצם בא לומר, שברמה היומיומית, ככל שאתה מצליח יותר להבין את המציאות, בפשוטו, אוקיי? מה אני רוצה? למה אני רוצה? מה הסיבה? למה אני חושב את זה? למה אני מרגיש את זה? ככה, בדברים פשוטים, זה מחבר אותך לתוך עצמך. בסוף, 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 אתה תתחבר לתוך הכלום שבך. אם אתה רוצה להעלים את עצמך, אני מביא לך את הנוסחה. אם אתה רוצה להעלים את עצמך, תתחיל להיות אמיתי. אם תתחיל להיות אמיתי, מה זה אומר להיות אמיתי? מה אני באמת רוצה? למה אני רוצה את זה? האם אני באמת רוצה את זה? האם אני לא באמת רוצה את זה? למה אני חושב את זה? למה אני מרגיש את זה? זאת אומרת, להתחבר גם לסיבה הראשונה, לא... לחפור פנימה. לחפור פנימה עד שאתה מגיע לסיבות הראשונות. עד שאתה מחבר פנימה, מה באמת אני רוצה? מה באמת חשוב לי? למה באמת אני עושה את זה? אני באמת רוצה את זה או שאמרו לי שכדאי לי? זה רצון שלי או רצון של אחרים שמלבישו עליי? מה באמת אני רוצה? רגע, שנייה. אם אתה עושה את זה, בסוף, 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 אתה תגלה שני, אתה תגלה דבר והיפוכו. אתה תגלה שמצד אחד אתה לא רוצה שום דבר, והכל טוב לך, ומצד שני אתה רוצה מלא דברים. ולמרות שזה לא הגיוני, כי זה לא הגיוני, כי אם אני לא רוצה שום דבר, איך אני רוצה הרבה דברים, אתה תגלה שזה ככה. וכשתבין את זה, וכשתגלה את זה, אז אתה גם תחווה את זה. כי אתה גם תמשיך לרצות, וגם תהיה מחובר לזה שזה אתה לא אוכפת לך. אתה יכול לכוון אותי כאילו בצורה סימולטנית לדבר אחד בשביל לראות? בכל נושא, כל דבר שאתה רוצה, תשאל, נגיד שרע לך מאיזה סיבה. למה רע לך? נגיד בגלל בעיה חברתית, דוגמה. כן. בסדר? נגיד רע לי חברתית. עכשיו אני שואל לך, למה רע לך? כי אין לי חברים, נגיד. כן, דוגמה. נגיד. כי חברים שלי לא באים לדבר איתי, כי לא רוצה לדבר איתם. כן. עכשיו בוא נחשוב. יש תודעה שיש לה אירוע. התודעה שלך חובה שאין לה חברים, או שחברים שלא רוצים לדבר איתה, דוגמה. כן. אוקיי? עכשיו, למה רע לתודעה? בגלל החברים? לא. בגלל שהיא לא רוצה את המצב עם החברים. יש מלא אנשים שיותר טוב להם שהם לבד. יותר טוב שם, הוא אומר, יותר טוב שם בבלים את המוח, אני רוצה את השקט שלי, שלא יפרעו לי. כן. יש מלא שרוצה הפוך. חברים אפילו רוצים להם רע. לא, יש מלא שרוצה הפוך. כן. אבל לא, אני לא רוצה לבד, אני רוצה עם החברים. נכון? זאת אומרת, התודעה בעצם שלי סובלת בגלל שהיא לא רוצה את, את, את המצב שכביכול חברים לא, לא אוהבים. את המצב באשר הוא. כן. את המצב באשר הוא. את המצב. כן, וזה לא משנה איך תהפוך את זה. הם יכולים להיות איתך ותגיד, עזוב, נמאס לי, לא רוצה את החברים האלה, מציקים לי, מתעלקים עליי. כן. אז איך אני חופר פנימה? כשאתה שואל את עצמך, למה אני בכלל רוצה... עכשיו יש מצב שהחברים נגיד מישהו נגיד, לא רוצה לדבר איתך בכלל, תגיד, החרימו אותך, דוגמה. עכשיו, רע לך, למה החרימו אותי, רע לי, אני לבד, זה. עכשיו אתה שואל את עצמך, רגע, למה אני רוצה בכלל את החברים האלה? למה אני רוצה אותם? למה רוצה אותם? למה אני רוצה כי אותם? כי כשאני איתם זה גורם לי להרגיש... זה גורם לי להרגיש טוב. כן. ולמה זה גורם לי להרגיש טוב? מה הם נותנים לך? אני מקבל מהם פידבקים. אוקיי, ולמה אתה רוצה לקבל מהם פידבקים? רגע, זאת אומרת, תתרכז. כן, אני מבין. כשאתה לא רוצה אותם, אתה רוצה את הפידבקים. כן, אז זה לא האמת. קודם כל תבין מה אתה רוצה. זאת אומרת, שלא יצויר שהייתי לוקח טאפ, מקליט פידבקים. משה, אתה הכי חכם. משה, אתה הכי טוב. ושם לך בבית, שמשמיע לך, זה היה גם טוב. אתה אומר, לא, אבל זה פחות אמין.
לא, אז אתה רוצה פידבקים שישארו לך אמינים, נכון? זאת אומרת שאתה רוצה את החברים או רוצה פידבקים שישארו לך אמינים? פידבקים שישארו לי אמינים. אז יפה, אז כבר אמרנו שאתה לא רוצה את החברים. עכשיו אני אתן קדימה, למה אתה רוצה פידבקים שישארו, למה אתה רוצה את הפידבקים שישארו לך אמינים? כי מה הפידבקים האלה נותנים לך? להעריך את עצמך. כן. זאת אומרת שמה אתה רוצה, את החברים, את הפידבקים או להעריך את עצמך? להעריך את עצמי. אתה מבין שאתה לא רוצה את החברים? כן. מה הבנת? הבנתי שבעצם... אתה תקוע לחברים, מה אכפת עם החברים? אתה בסך הכל רוצה להרגיש שאתה מעריך את עצמך. כן. שזה גם לא עשית... חכה, חכה. שנייה, לא, חכה, אבל קודם כל תבין, כן. אין לי חברים, אני לבד, זה... אבל מה אתה צריך, מה אכפת לך? אתה בסך הכל רוצה לאהוב את עצמך. כן. אתה רוצה להגיע למצב שתוכל להסתכל על עצמך ולהגיד אני אוהב את זה. זהו. כן. עכשיו, ברגע שנגיד מישהו מפרגן לך או מישהו מפרגנת לך, זה גורם לך לאהוב את עצמך, זה הכל. וכל מה שאתה רוצה בסך הכל זה לאהוב את עצמך. כן. אז יש לך בעיה בך. זאת אומרת שזה לא משנה בכלל לחברים. לא. אז מה הבנו? מה באמת אתה רוצה? לצורך העניין. אני רוצה... אם תשים לב, בסוף כולם רוצים את זה. זה כאילו שלא צורם את זה מפה, משם כולם רוצים את זה. כן, אני רוצה לאהוב את עצמי. יפה. אז קודם כל, מה עשינו עכשיו בעצם? עכשיו בעצם עשינו בירור של האמת, בירור הרצון. כן. מה זאת אומרת עשינו בירור הרצון? כשאתה אומר אמת, זאת אומרת, אתה אומר בעצם שהאמת זה הרצון הראשון. אני אשאל לך שאלה, להגיד, אם עכשיו אתה רוצה לאהוב את עצמך, כן. והחברים שמפרגנים לך גרום לך לאהוב את עצמך, ואתה אומר אני רוצה חברים, זה אמת או לא אמת? לא, זה לא אמת. למה? כי מה באמת אתה רוצה? זה לאהוב את עצמך. אתה מבין מה זה נקרא אמת? כן. מה הבנת? שבעצם ההגדרה שנקראת אמת זה בעצם להגיע, זאת אומרת לבדוק את הרצון, זאת אומרת נגיד לדעת, להבין שבעצם מה שאני רוצה זה לא החברים שמפרגנים לי, זה לאהוב את עצמי. ואז ברגע שאני... פשוט תהיה אמיתי עם עצמך. כן, להיות אמיתי, להגיע בעצם לרצון האמיתי שלי. כי הרצון של שיהיה לי חברים, זה לא הרצון האמיתי שלי. זה בעצם נגזרת מהרצון האמיתי שלי. ואיך אתה מגלה מה אתה רוצה? אתה שואל לך, למה אני רוצה? איך גילינו? למה אני רוצה את מה שאני רוצה? ואז אתה יורד ומעמיק עד לרצון הראשון. עד לרצון הפנימי. חכה, עוד נגענו לראשון. הפנימי. נכון. אוקיי. אז קודם כל בעצם הגעת להבנה שהחברים לא חשובים לך. אתה טיפוס שלא אכפת לו חברים. לא אכפת לי. אז אתה לא בטראומה? כי אני אומר, אני טיפוס חברותי. אתה לא טיפוס חברותי, אתה טיפוס אגואיסטי, שאתה רוצה להרגיש טוב, והחברים גורם לו להרגיש טוב, אז הוא רוצה חברים, אבל לא אכפת לך בכלל מהחברים. כן. יפה, אז מה זה אומר בעצם? אז קודם כל נפטרנו מהסיפור של החברים. כן. יפה, עכשיו השאלה היא, זה איך אתה יכול לגרום לעצמך לאהוב את עצמך, נכון? כן. אז אנחנו, וכמובן לחקור פנימה יותר, ולמה אני בכלל רוצה לאהוב את עצמי, ולמה. אני אומר לך שאם אתה תבין את כל התהליך, אז יהיה לך טוב. עכשיו אנחנו נעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך, אוקיי? כן.